אני יכול לתת לך מלא תשובות, תשובות רגילות, אתה רוצה לדעת למה אתה רעב, למה זה, אני יכול לתת לך למכור ולספר לך סיפורים. לא, אני רוצה עכשיו, תתן לי תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? בוא נגלה מאיפה הגיע הדבר, הנפרדות. תבין, תראה, אם אתה רוצה, אתה אומר, תראה, אני רעב, זו עובדה קיימת, תן לי מענה, אני יכול לתת לשאלה כלשהי, אני יכול לתת לך מענה לשאלה כלשהי, אבל היא לא תספק אותך. כי עליה תהיה לך עוד שאלה, ומי אמר, אולי לא, אולי כן. אתה אומר, לא, אני רוצה עכשיו תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? כן, נו. תחפש איך נוצרה השאלה. אל תגיד, לא, לא אכפת לי איך אני... לא, אבל אתה שאלה, אני חושב בי ישיר. הוא קיים. לא, אבל אתה שאלת אותי. אמרתי, אני רעב, אמרתי, אתה רוצה להבין? כן, ככה הדבר עצמו מאוד בטוח בו. לא, לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. מה אני מאוד בטוח? לא, אני לא אמרתי את זה, זה לא נכון. והלכתי שם תושיות. אני לא אמרתי את זה. יש וידאו. נכון, יש וידאו, ואני לא אמרתי את זה. וגם אם אמרתי, אני חוזר בי, ראיתי את זה. זה מסביר לך. תיקח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, לא תיקח משהו שאתה... לא, תתרכז. מה, אני ראיתי את זה בטוח? יש דברים שאתה בטוח, שאתה קיים לדוגמה. אז אני רוצה, אני רעב, מתאים לי יותר. אבל זה, סבבה, אבל זה לא משנה, אמרתי. אתה אומר, תראה, אתה אומר, תראה, אני לא יכול לשאול על הבסיס. חייב לך איזה משהו, מה, אני אשאל על הבסיס? לא שאני לא יכול. כאילו מה, אני אשאל על... למה, מה, אבל בוא נעשה סימולציה. אני רעב, אה, אבל זה לא יעבוד לך. למה דווקא, למה? אבל זה לא אתה רעב. אבל אין ספק בזה, זה כמו שאני קיים. אין לך ספק בזה? בוא, אין לי. תעצור, אין לך ספק בזה? שאני רעב, אין לי ספק. אבל זה אתה רעב? לא, רגע, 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 לא, רגע, גם אם אתה לא מטעה אותו, אתה יכול להטעות אותו אחר כך, לא אותו. אתה רוצה להטעיה אותו וגם להפסיד. כשאני צריך שירותים, זה לא אני צריך שירותים. זה המערכת צריך שירותים. איך אתה יודע? אבל עכשיו אני מדבר איתו. גם אני מדבר איתו. תקשיב עוד פעם, תקשיב. יש דברים בחיים שאתה בטוח בהם? כן. אוקיי. אם יש דברים בחיים שאתה בטוח בהם, אני אומר לך שאני לא יכול לתת לך תשובות מוחלטות. אני לא יכול לתת לך תשובות מוחלטות לשום שאלה. אם יש משהו שאתה בטוח בו, אני לא חושב שיש משהו שאתה בטוח בו. אני אומר לו, אני בטוח שיש נפרדות. אני בטוח שיש משהו. בטוח, סגור, הנה, בטוח לי שאני ועוד משהו קיים. סגור לי. אם אתה בטוח, אז אין, אז אני מספר לך שאין לי תשובה מוחלטת לתת לך. אני יכול עכשיו, תשאל אותי שאלות, אני אתן לך מלא תשובות. מה אתה רוצה? תשאל שאלה. מה אתה רוצה? תשאל כל שאלה. מה אתה רוצה? תן דוגמה לשאלה. מה השאלה? תן שאלה. למה אני חי? סתם שאלה, תשאל. אין לך שום שאלה? למה אתה חי? למה אתה חי? כדי להתפתח מבחינה רוחנית. למה אני רוצה? למה אתה רוצה? כי ככה אתה מבטא את עצמך יותר. זה קשקוש, תסתכל. אני אתן לך תשובות. רגע, רגע, למה לא? הנה, כדי להתפתח יותר. למה הבעיה בתשובה הזאת? זה תשובה? הנה, זה אפילו הונה. יש הרבה אנשים בעולם אפילו חושבים שהתשובה הזאת טובה. נכון. ולמה יש אלוהים? כדי להטיל. לא, כי אלוהים רצה לבטא את עצמו והוא ברא את העולם. הנה, תראה לך תשובה. יש מלא אנשים שבטוחים שזה נכון אפילו. נכון. אתה יודע למה זה? כי ככה הוא רצה. הנה, יש תשובה. אתה אומר, לא, זה לא מספק אותי. תסביר למה זה לא מספק אותי. כי אתה ממשיך לשאול על זה למה. אתה לא מוכן לקבל שום דבר כאמונה. אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל שום הנחת יסוד. רגע שאומרים לך, ברגע שאומרים לך, כי הוא רצה להיטיב, זה מניחים הנחה. ברגע שאומרים לך, כי הוא רצה, מניחים שהוא רצה. ברגע שאומרים לך, כי הוא, מניחים שיש הוא בכלל. אתה אומר, לא, אני רוצה להגיע למקום שאני לא אוכל לשאול עליו עוד פעם שאלה. למה אני מקבל את זה אז? את מה? אוקיי, את התשובה. התשובה מתקבלת עליי, למה היא מתקבלת עליי? למה לא? ולמה אני רוצה? ולמה אני אקבל את האחדות ולא שבא? כאילו, אם זה מתקובל. מה הוא שאלה? נכון, אמרת משהו, אמרת, אני רוצה להגיע למקום שבו אין לי עליו שאלות. ולמה אני רוצה את זה? תסביר לי. למה את רוצה את זה? כן. זו שאלה מעניינת. נכון, אני יודע, אני רוצה שאתה... מה שאתה... אז עוד פעם, אז אני יכול לתת לך תשובה לא מוחלטת. אוקיי. כי התעייפת מהברדק. התעייפתי מהברדק. אתה אומר, עזוב, אין לי כוח כל הזמן, זה, בוא אני רוצה להבין. נמאס לי רוצה לסגור, נסגור, נבין, פעם אחת. מה אתה לא חושב על הזרף שלי? אתה אומר, אני פעם אחת רוצה להבין. או שיש לי משמעות או שאין לי משמעות. לא מסוגל למחשבה, לא, יש לך משמעות. אין לך משמעות. יש לך, אין לך, חלקי. רוצה להבין את זה, לסגור את הנושא. יכול להבין שאני לא מבין. מה הספר שבזה? מה הספר שבזה? למה אני רוצה את זה?
לא, אני רוצה להבין למה אני רוצה. יש משהו, יש משהו שאתה בטוח בו, כן, שאתה קיים. זה שאתה קיים, יש לך רצון, יש לך רצון, יש לך טוב ורע, ונמאס לך מהרע, ולכן אתה רוצה להיות סגור על המנגנון. אוקיי. אז אני רוצה לסגור על המנגנון, כי אני רוצה שיהיה לי טוב. תבדוק אתה, מה הניע אותך לשאול את השאלות האלה היום, ולא לפני 10 שנים. תבדוק את זה פשוט, מה הבעיה? זה לא מסובך. לא, מסובך. זה כל הזמן, מבחינתי אני כל הזמן על אותו ציר, כל הזמן שואל שאלות. אז אני אסביר, בוא נמשיך להסביר. עכשיו תקשיב, אם אתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, לא רוצה יותר חצי תשובות, רוצה מוחלט. אתה רוצה תשובה מוחלטת, אתה צריך לבדוק את המנגנון בצורה מוחלטת. מה זה אומר לבדוק בצורה מוחלטת? לא להשאיר שום ספק. אתה אומר, אני רוצה למצוא תשובה שלא יהיה לי עוד ספקות, שמצאתי וזהו. כאילו שאין לי אחר כך עוד משהו לא ברור. אתה רוצה את זה? אתה צריך הכל לבדוק. עכשיו, הכל לבדוק, זאת אומרת שהכל בודקים. אבל אם הכל בודקים שמלחיץ, הכל נבדוק עכשיו. עכשיו, מלא הכל נבדוק, אבל מה שקורה שאתה מתחיל לבדוק את הדברים הרציניים, אתה מתחיל לקבל סחרחורת. למה? כי פתאום העולם זז לך. פתאום כאילו אתה רגע, אתה מסתחרר. אתה מבין? עכשיו, למה? כי כשאתה שואל את השאלות המוגדרות, טוב, יש לי, אין לי, יש בחירה, אין בחירה, אין עוד שאלות שאפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס את ההיפוך, כי בשכל עצמו אפשר לתפוס שיש, אפשר לתפוס שאין. יש שאלות שאתה כאילו מזעזע את הזהות שלך, ואז אתה מזעזע. נכון, נכון, אבל יש שאלות שאתה כאילו אומר, אתה כאילו מנסה לבדוק מה אנחנו, בוא נבדוק מה אני, על מה הכל מבוסס, על זה שאני מניח בכלל שיש הבדל בין דבר להיפוך. אולי נבדל בין דבר להיפוכו. איך שאתה חושב על זה, אתה מקבל סחר חורף. אתה כאילו מרגיש, רגע, אני כאילו... זה לא, אין. לא. אתה כאילו לא מסוגל, לא נכנס. כאילו, לא, אין. למה אני לא חווה את הסחר חורף? כאילו, אני... כאילו, אני לא חושב. אולי אתה בן אדם חכם מדי. לא, אני חושב משהו אחר. אתה לא חכם מדי. אולי בגלל שיש לך, אולי... אני חושב שזה לא סחרר אותי. אני לא חושב, זה נראה לי הגיוני. אולי למה? הנה, אתה רוצה תשובה. אולי אתה לא שואל באמת. או... אבל זה לא משנה, מה זה משנה? או שאני אשאיר אותך, לא. לא, רגע, לא, רגע, או שבאופן יחסי... אז זה לא מזעזע אותי, כי כבר הוא מזעזע בדברים אחרים. לא, זה לא נכון, לא, יש דברים שמזעזעים, לא, תקשיב. יכול להיות שזה מזעזע אותך ברמה מסוימת. השאלה גם בעוצמה של מה שאתה שואל, אני לא יודע, אבל זה לא משנה, מה זה משנה? אני לדוגמה, אני לא אכפת לי, מבחינתי זה שום דבר מזעזע אותי, מה שאתה רוצה, תכנס לך. לא, לא מפחד, כאילו, אני לא מפחד לשאול את השאלות האלה. אתה לא מבין שאם עדיין אתה שואל שאלות כלשהם, זה אומר שעדיין משהו מזעזע אותך? יכול להיות. לא, לא יכול להיות, תקשיב. אם שום דבר לא מזעזע אותך, זה אומר שאין לך שכל, אם אין לך שכל, אז למה אתה שואל שאלות? אתה שואל שאלות רק הדברים שאתה בטוח בהם. לאחרונה שאלת איזו שאלה, ככה או ככה? שאלת משהו? זה אומר שיש משהו שאתה בטוח בו. זה אומר שאתה מזועזע מלחשוב שההיפוך שלו נכון. תן דוגמה, נגיד איזו שאלה נגיד שאלת את עצמך לאחרונה. נגיד לדוגמה, האם אני בחלום או במציאות? נניח ששאלת את זה. עכשיו, על מה מבוססת השאלה? על כך שיש הבדל בין חלום למציאות. עכשיו, זאת אומרת, שמה מזעזע אותך? לחשוב שאין הבדל. אתה מזועזע? זה לא מזעזע אותי. זה לא מזעזע אותי, זה גאיתי. יש לך שאלה כלשהי? אם יש לך שאלה, תקשיב. אם יש לך שאלה, זה אומר שמבוססת על הנחה. אני מניח שיש לי, אבל עדיין אני שואל שאלות. תקשיב, אני אומר עוד פעם. אם יש לך שאלה, יש לך שאלה כלשהי? שאתה שואל את עצמך לפעמים. נגיד שכן. בסדר? אם לא, אז לא. לא, יש לי שאלה, כאילו, אני לא מבין, כי מצד אחד אני נראה לי שאני מבין. רגע, תקשיב עוד פעם. אם אין לך שום שאלה, אין שאלה. עכשיו, אם יש לך שאלה, זה אומר שהשאלה מבוססת על הנחת כלשהי. זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את זה שההנחה הזאת לא נכונה. אם אתה שואל שאלה. הבנתי. דוגמה לשאלה, תן דוגמה לשאלה. למה... אני לא חווה את זה בעוצמה. יפה, למה אני לא חווה את זה בעוצמה? זאת אומרת, שאתה מניח שיש הבדל בין לחוות בעוצמה ללא לחוות בעוצמה. זאת אומרת, שאתה לא מסוגל להכיל שאין הבדל בין עוצמה ללא עוצמה. זאת אומרת שהמחשבה, האם יש הבדל בין, האם בכלל יש הבדל בין יש עוצמה לאין עוצמה, להכיל את זה ביחד, זה מזעזע אותך, לא.
אין אפשרות כזאת. יש הבדל, ולכן יש לי שאלה למה אני לא חווה את זה ב... אני לא יודע מה זה, לא הבנתי. כאילו אני יכול, אני מחשב שאתה אומר לי, זה אני מבין, זה לא חווה. היה לך פעם חוויה של אהבה, שכאילו תקשיב, נשבע אותך, נשבע את זעזוע. מה נסגר איתך? מה נסגר איתך? תקשיב, יש אנשים שאיתם אפשר לדבר גם במהלך השיעור. אני אגיד לך איפה הם נמצאים בתוך הפלאפון. אתה יכול לצאת, לחייג, הם זמינים. הם עכשיו לא זמינים. בסדר? הם בהפסקה זמינים וגם אחרי. בסדר, בואו נתקרב. תקשיב. סתם, באתי להגיד לו, אם אתה רוצה לדבר עם מישהו, צא בחוץ, תקשר בטלפון, תעשה שיחה, חבר טלפוני, דבר גלגל הצלה. עכשיו תקשיב. אם אתה מרגיש חנוך, אתה צריך גלגל הצלה, יש בזה, יש לך שיחה טלפון. עכשיו בואו נתקדם. תקשיב. אם לך בלב יש שאלה, זאת אומרת שהיא מבוססת על הנחת עבודה. זה אנחנו מבינים? אני מבין את זה. עכשיו, יש לך שאלה כלשהי? השאלה שאני שואל, אני מהר מאוד מפרק אותה, מגיע לזה שאני מניח הנחה, ואני מבין שבאמת אני לא יודע, וזהו. בסדר, בסדר. אבל ברגע שאתה שואל, זה אומר שבאותו השנייה שעברה לך השאלה בראש, באותה שנייה, התודעה שלך הייתה מזועזעת מלחשוב שאין שאלה. אתה בסוף לא אמור להיות מזועזע, אתה לא... זו שאלה, אני שואל את הציבי. רגע, יש לי שאלה. בוא נגיד שעכשיו אתה לא מזועזע, אבל פעם, היה לך זה? שהיא מזועזע. יפה, זה בסדר, אז אתה עברת את זה, ועכשיו התרגלת גם לזה. בסדר, בסדר. תגידו, השאלות של הג'ננה כבר פחות מלחיצות אותי. לא משנה, אין דבר עקרון. אם יש לבן אדם שאלה, זה אומר שיש לו הנחת עבודה, וזה אומר שהתודעה שלו לא מסוגלת לתפוס את זה שההפכים של השאלה הם אחד. עכשיו, לגביך, אתה שואל שאלה, זה אומר שאתה מניח הנחה. עכשיו, אתה צריך לבדוק האם מה שאני מניח, אם זה נכון או לא, אבל אתה מזועזע המחשבה שאומרת שאולי זה לא נכון, מה זאת אומרת אולי זה לא נכון? זה נכון. אני רוצה שאלת הדבר, אני מניח הנחה. הנה, קח דוגמה, הוא אמר נגיד שהוא לא מזועזע. כן. הוא נגיד התעטש, וראית שהוא הזדעזע. עכשיו, למה הוא הזדעזע? כי הוא הזדעזע מהמחשבה שיקרה משהו מסוים. זה גם נקרא מזועזע. לא, זה הסוג של גרגיר. אם נגיד עכשיו כל הבית היה נשרף, לא יודע מה. עכשיו תגיד לא אכפת לי, נכון? אני אמרתי לא אכפת לי, אכפת לי. אוקיי, זה אכפת לי. רגע, רגע, זה היבט מסוים אכפת לי, אבל לא ככה זה כאילו זהו, מת העולם שלי. או, אם נגיד ימות העולם. לא נניח. זה משל, כאילו. בוא נניח. כן, כן. אז מת העולם, זה לא כזה... בוא נניח שעכשיו אתה רואה פה טרוריסטים, עכשיו אתה רואה פה טרוריסטים עם נשק, מתחילים לראות, אתה ישר בורח. אני בורח. רגע, אתה בורח אינסטינקטיבית? בורח. זאת אומרת שאתה מזועזע, אתה לא מסוגל לתפוס שזה לא משנה בכלל. איך אפשר לתפוס שזה לא משנה? אי אפשר, אי אפשר, זה מזעזע. אני עדיין אפשר. אי אפשר, זה מחשבה מזעזעת. מה, להגיד שאי אפשר? אני עדיין לא הבנתי את הקשר. אני יכול לחוות את זה, ועדיין לרוץ, מה כן? אני שואל את השאלה אחרת. אם אתה רואה מישהו אונס ילדה בגיל 4, אתה לא תזדעזע מזה? אני עושה את זה, לא? ואלוהים לא רואה את זה? מי אין אלוהים? הוא עושה את זה. אין אלוהים. המציאות, המציאות. המציאות, המציאות.